מה הנקודה של פורים? חז"ל אומרים לנו ש קפה עליהם הר כגיגית. למה קפה עליהם הר כגיגית? אבל אמרו נעשה ונשמע, אבל הנעשה אחר כך נאבד. אולי מראש כבר לפי חלק מהראשונים היה איתו בעיה, אבל אומר עצמת אמת, אבל אחר כך הוא נאבד. היה צריך כפיית הר כגיגית. ואיפה חזר הנעשה? הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. צריך לדעת, הנקודה של פורים זה להחזיר, זה השאיפה הזאת, יש לנו מקפצה גדולה דרך הפורים להגיע להיות יהודים של נעשה ונשמע. הסיבה שאנחנו באמת בפורים קצת מורידים את הבגדים, קצת אחד לובשים מסכות, אבל זה הפוך, אנחנו מורידים את הבגדים ונהיים מי שאנחנו. והמי שאנחנו זה לחשוף, אם אנחנו יודעים שאתה עובד את השם מי בפנימיות שלך, אתה כל הזמן מלובש בכל מיני דברים ומחויב לכל מיני דברים, ואתה אומר, קורא מתוך הכתב את מה שאתה אומר, ואתה מצטט, ואתה אומר, עכשיו בוא תוריד את כל הדברים, קצת הסדר השגרתי של הדעת, של בכל יום הוא, אתה לא יכול לעבוד איתו. עכשיו נראה מי אתה באמת. עכשיו נראה איפה התשוקה שלך לקדוש ברוך הוא תבועה בעצמותיך. עכשיו נראה דרך השכרות שלך, עם כל עצמותיי תאמר נא השם יחמוך. והנה אנחנו בפורים מוכים את המלאק עוד פעם, את המלאק הזה שקירר, מהמלאק אז שקירר ואיבדנו בגללו את הכתר של נעשה ונשמע, אנחנו בפורים יש עוד פעם מלחמה עם המלאק, ועוד פעם אנחנו מנצחים את מה? את הקרירות שלו. ואז אנחנו יכולים להיות עוד פעם יהודים של נעשה ונשמע, עוד פעם יהודים כאלה של ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. השפת אמת אומר, חז"ל דורשים לנו, אורה זאת אורה, ססון זה מילה, עיקר אלו תפילין. אז שואל השפת אמת, אז למה לא כתוב ליהודים היה תורה, תפילין, מילה ויום טוב, למה צריך לכתוב אורה ושמחה ולכתוב את זה בצורה כזאת של רמז? אומר השפת אמת, לא, זה כל הנקודה. כל השנה יש, תמיד היה לנו, במשך כל הדורות היה לנו עיקר תפילין ומזוז, תפילין וכל המצוות כולם ומילה. אבל בפורים, בנס הזה, בהרגשת הנס הזאת, הם הרגישו את האורה שיש בתורה, ואת הססון שיש במילה, ואת העיקר שיש בתפילין. הם חזרו להרגיש את הקדוש ברוך הוא שהוא בוער בעצמותם. זה הנקודה של פורים. שם אנחנו צריכים לקחת את הפורים הזה. זה לא כדי להקל מעלינו ולקצת להיות, להשתחרר. להשתחרר מעליות חירות, אבל להיות חירות, חירות שהוא חרות על הלוחות. מה זה שהכתב הוא חרות? שהכתב הוא חרות זה אומר, זה לא איזה כתב חיצוני, אתה כותב בדיו. שזה חרות זה אומר זה אני. וכשזה אני זה באמת חירות. חרות וחירות זה אחד הוא. זה אומר זה לא משהו, אין פה איזה דבק מלאכותי. ובפורים אנחנו מגיעים לדרגה הזאת של חרות על הלוחות, של החזרנו את הכתר הזה של נעשה. כל המכת חשמל הזאת, הזעזוע הזה, כל מה שעבר על עם ישראל, הם ראו את הקדוש ברוך הוא, הם ראו את הקדוש ברוך הוא לנוכח, הם ראו בטבע איך הקדוש ברוך הוא מוביל את כל העניינים, ומה זה עשה להם, אפשר להגיד בלשון שלנו, זה היה ניער את עם ישראל, זה ניער. ההתנערות הזאת עוד לא נתנה מיד את אותותיה. בית שני, תורה שבעל פה, נעשה ונשמע, זה קשור לתורה שבעל פה, להתחדשות של תורה שבעל פה, כי מה זה תורה שבעל פה? זה לא בא מלמעלה למטה, אלא זה בא מלמטה למעלה. תורה שבעל פה, נעשה, זה רק אם יש יהודי שהוא כולו משתוקח לקדוש ברוך הוא, אז הוא שומע את הקדוש ברוך הוא מקרבו, את חיי עולם שנטע בתוכנו, זה פורים. זה השמחה של פורים, וההתנערות הזאת של עם ישראל היה רדום, רדום, רדום בגולה, והקדוש ברוך הוא ניער אותם, והראה להם, הנה אתם חיים את דבר השם, ואנו עושים את דבר השם, וזה באותה תקופה שזה מנער אותנו, גם כן ככה וקובע את ה... עושה אותנו לאומה, ומחזיר אותנו לארץ ישראל בתקופה הזאת. זה אומר, זה מחזיר את הרוח לעצמות, זה תחיית אמיתי מה שהיה בפורים, לעם כזה שהוא שפוף ולמצא בתוך הגלות. והתחיית המתים הזאת זה הגוף. אוכלים, שותים. הגוף שלנו הוא גוף קדוש בפורים. הדגש הוא שהנה היהודי הוא בעצמותו הוא חרות על הלוחות.
זה לא יהיה יום טוב בסוף פורים. עשו יום טוב בסוף, כלל ישראל אומר, לא, זה יהיה יום חול, ואנחנו נראה ביום חול את הקדוש ברוך הוא. כי זה כל העניין של פורים. אנחנו באכילה, בשתייה, בסעודה, בשלוח מנות, אנחנו נראה את דבר השם. כי אנחנו רוצים לגלות שדבר השם הוא טבוע בעצמותינו, שאנחנו מחזיר, שניצחנו את המלאק עוד פעם. ועכשיו אנחנו לא ניתן יותר שהוא יקרר אותנו. ומה שמשה רבנו פה לא יזכר, ולא נזכר בפרשת יצווה, כי התקררנו, אנחנו נחזיר את משה רבנו, ואנחנו מתקרבים עוד ועוד ועוד אל נשמת משה רבנו, ואל כוחו של משה רבנו, שהוא זה שיכול לנצח את המלאק, הוא האנטי המלאק. יש המלאק מצד אחד, ויש את משה רבנו שלויו ידיו אמונה מצד שני. בעזרת השם, שיהיה לנו, שנרגיש בפורים הזה, ונרגיע להרגשה כזאת של אל חי בקרבנו, שנרגיש כל עצמותי תאמרנה השם היא כמוך, ושיהיה לנו שנרגיש את האורה שבתורה, את הססון שבמילה ואת העיקר שבתפילין, ושנעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה ובטוב לבב.